זהו סבא צביקה, תוצרת אנגליה, מודל 1945. ילדים 3, נכדים 8, מינה 1 וקרס בריאה. סבא צביקה גר ברחובות בקומה ה-21, שר בעבר במקהלה, והיום זמר של מקלחת. לסבא צביקה יש היום יום הולדת. סבא צביקה בן 70 שנים. סבא אהוב והכי הכי חשוב. למי יש יום הולדת? לסבא. איזה סבא? צביקה. בן כמה סבא צביקה? בן 3. And now, end is near, so I face final curtain. My friend, בן 3? לא. I'll say it clear. בן 4? לא. I'll state בן my 10? case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I traveled each 20? and every byway. Oh, 30? much more than this. אוקיי, דוד צביקה, כמה I did נקודות in מאז הפעם הראשונה אני חושב שראיתי אותך, זה היה בטבריה, I've זה had היה a few, לקראת ראש שנה או משהו, לילה גשום, חיכינו שתגיע לראות to mention. מי זה צביקה של מינה. I did מינה הדאיג אותה שני דברים, אחד what I had to זה למה אתה עוד לא הגעת, והדבר השני שלא נגיד לידך מינה שהשתינה בקבינה. נורא הדאיג אותה הדבר הזה. הדבר השלישי, לא יודע מה ילדים יודעים, אבל each chartered הבית שלכם תמיד היה הבית שני שלי, תמיד אמא ואבא אמרו לי כאילו הולך לאמא השנייה שלך, אז אתה בטח היית האבא השני, אבל אחד הדברים שאני זוכר בתור ילד זה את הלילות שלקחת אותי לטיפול במטוסים, וילד קטן מאושר חוזר הביתה עם 2 גלילי נייר טואלט של אל על וסיכה וכל מיני קשקושים. אני לא אשכח פעם שניסית להרביל אותי עם איזשהו ג'וק ברמלה שהתהלך לו עם חוט, אז היום יש לי פוביה מג'וקים. ואני כמובן לא אשכח שיום אחד היית הכי נחמד בעולם, כי אתה הדוד הכי טוב בעולם שלי, בכל מקרה לא היה לי אחר שאני יכול להשוות בכלל, בוא לא נפתח את הנושא, אבל באמת אתה הדוד הכי טוב בעולם. ולקחת אותי פעם לטיול והחלטת להמשיך איתי לכל בו שלום, ולקחת אותי שם לטיול גדול וענק, היו שם משחקים כזה לילדים ואת כל הבובות שאהבה. מינה הייתה מודאגת שלא הגענו, לא היו פלאפונים אז. בכל מקרה אני לא אקשקש בלי סוף. צביקה, שיהיה לך מזל טוב, חיים טובים, אושר, בריאות, כל מה שאפשר לאחל, המון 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 אהבה, מזל טוב, להתראות. and may I say, not in a shy way. צביקה יקירי, איש חיי, הלכת לישון ב-69, כפי שאמרתי לך, קמת בגיל 70, לא נורא, גם את זה עוברים. הרבה בריאות, שנמשיך ביחד הרבה שנים, ונהנה מהפירות שלנו. כמובן, הילדים, וזהו. 40? צביקה, מזל טוב, כל הברכות, אתה פשוט בן אדם וחבר אמיתי. כל טוב לך ולמי. לאבא היקר, המון מזל טוב, בריאות, אושר ושמחה. מה לאכול כשהנמלה עניינית אותי מודדת 50? עד לאיזה זמן מוגבל אני נשמט אביון ודל ממרוץ הכרכרה המשתקשקת לא. 60? נפלט משצף מעגל כמו צביקה, מזל טוב, המון גל ואושר, שההמולה הסחרחרה את מתרחבת סבא צביקה היקר והאהוב, מתים עליך, תהיה בריא, אתה אפילו דומה לסבא עקיבא. נשיקות. העגלה נוסעת, אין עצור, קפצת ממנה היום
חלפו שנתיים והנה נשארת. לקראת יום הולדתך ה-70 אני שולח לך מהרי הרוקיס בקנדה ברכות מכל הלב, שתמשיך להיות איתנו הרבה שנים, נחמד כמו שאתה. אני מרגיש שלך קרבה גדולה, ואני מקווה מאוד שאנחנו נזכה שנינו ביחד לחתן את הנכדים המשותפים שלנו. מה שכן, אני חייב להגיד שמינה עשתה עסקת חייה. בחור כמוך באמת לא כל אחת תופסת, ושיהיה לכם הרבה חיים משותפים ושמחים עם הרבה נחת לעתיד. ואני שולח נשיקות לכל המשפחה, זה באמת שמחה גדולה להגיע לגיל 70, וכל הכבוד לך צביקה, הקמת שבט לתפארת. שיהיה לך מזל טוב והרבה נחת ובריאות. וסבא מזל טוב, שנמשיך להיות סבא טוב כמו שאתה, ושתמיד תישאר טוב כמו שהיית, ושתמיד תהיה בריא, ושתמיד שיאהבו אותך כולם, מנועם וסלמון וסושי, המלכים. העגלה נוסעת, אין עצור, לא קפץ. צביקה יקר, אתה נכס עבורנו, עבור הילדים. כשאני חושבת עליך אני נזכרת בחיוך הגדול שלך, בצחוק המתגלגל, ואני מאחלת לך לכבוד גיל 70, שתמיד יהיו לך סיבות לצחוק ולחייך. שמור על עצמך, אוהבת אותך מאוד. לא קפצת עליה היום, חלפו שבועיים, והנה נשארת מאחור. וגם הייתה לי בחורה קצת לסבא יום הולדת שמח, שתלך בדרך הפרחים ולא בדרך הסוסים, שתהיה חזק כמו שור, ושתהיה עד 120 מאיה. ועכשיו אני מתגעגע, ולך תצא מזה עכשיו, איך תצא מזה עכשיו, מוצץ גבעול מתחת איזה גשר, מי צריך אותך עכשיו? היי צביקה, מה העניינים? כמו חיסורי, אנחנו ממש מבלים, רצינו לאחל לך מזל טוב, רצינו ליהנות ולהיות סבא נפלא ליער זוהר או ביער אוהדי, נקרא בקרוב ובר מצווה, אם אני אגיע לשם, ביי. יאז וכיומיים העגלה נוסעת, אין עצור. לסבא, שתמיד תואם, שתעזור לאחרים כמו שאתה עושה תמיד, שתשמח את כולם כמו שאתה משמח אותי, שאני רואה אותך. מאחור, כן אבא. מזל טוב, אני אוהב אותך מאוד, תזכי לו עוד הרבה שנים והרבה חגיגות, ותהנה מהנכדים והנכדות ומהאירוע ומהכל. קפצת ממנו לסבא, צביקה, שיהיה לך יום הולדת שמח ושיהיה לך כיף. אני אוהבת אותך ואני רוצה שיהיה לך יום הולדת שמח וכיף. אוהבת אותך רעות. כן. 70? נכון. מזל טוב לסבא צביקה. אני אוהב אותך מאוד, ושתמיד תהיה בריא. תהיה סבא טוב ונחמד, כמו שאתה תמיד, ושתמיד הסיפורים יחייכו לך בבוקר, יצייצו. שתהיה תמיד בריא. ואבא חוזר ואומר, אוהב אותך. תעזבנו יום, עצור. קפצת ממנה היום. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.
מה? שצריך לעשות תפוח בדבש? הנה תפוחים בדבש. רגע, אבל שלא תסביר למה. למה אוכלים תפוחים בדבש? אין לה מתוקה. שתהיה משנה מתוקה, נכון? מה אתה אומר, יאב? מי שיכור? יש את המון יין? אני. יין שלי? גם לוט היה שיכור. את מכירה את לוט? כן, שתיתי על החלל, שתיתי על החלל. עכשיו, תפוח בדבש. למרות שאתה זה שהורשת לי את המשקפיים ואת הכרס, אני עדיין אוהב אותך. ואני מקווה מאוד שתמשיך לפתח את הכרס, אבל אל תשנה את המספר המשקפיים. לחיים. לסבא צביקה מזל טוב. שהציפורים יצלטו לך בבוקר, אושר בריאות, אהבה ושמחה. שיהיה לך כיף בעבודה החדשה, אם יהיה לך אולי, אבל שתזכה בכל העבודות בעולם, ושפגשתי אותך נורא שמחתי שיש לי סבא כזה. זהו. I could see that girl was no good for me. Happy birthday to Trika. You've become an old man. That's okay, Trika. You deserve to be old like me. Have a wonderful birthday with all your family and mazel tov. And we'll see you in about a month and a half. Bye. אוקיי, צביקה, יום הולדת שמח. אני מאחלת לך הרבה אושר ובריאות. והלוואי והייתי יכולה להיות איתך, אבל לחגוג בעוד 6 שבועות בעזרת השם. אמן. אני אוהבת אותך מאוד, אחי היקר. היקר שלנו, מזל טוב, שיהיה לך הרבה בריאות ואושר. ושמחה והצלחה בכל מה שתרצה ובהמשך הדרך, שתמשיך להיות מאושר ומלא בנכדים ומשפחה מדהימה שפה בשבילך. לכל דבר, שתהנה מכל רגע, שתנצל כל שנייה, שתמשיך ללמד ולהעשיר את כולם ולתת כל כך הרבה מעצמך. מזל טוב! אנחנו אוהבים אותך המון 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 עד 120. אני מאחלת לבן דוד שלי צביקה הרבה בריאות, הרבה אושר והצלחה עד 120. מזל טוב צביקה! Hi, Uncle Svika. Happy 70th birthday. I miss you. Hello. Happy 70th birthday, Uncle Svika. I love you. מזל טוב! מזל טוב. בריאות! Say happy birthday! Hey, happy birthday, Uncle Svika! מזל טוב ליום הולדתך, בריאות ואושר והצלחה בחיים ולילי. Forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. צביקה יקר, המון מזל טוב ליום הולדתך. Welcome to the club, to the 70s. והרבה בריאות קודם כל, ונחת מכל המשפחה, והמון טיולים, והגשמת כל התוכניות שלכם. ושתהיה תמיד מוקף באנשים שאוהבים אותך באמת. מכל הלב, רותי.
So naturally, I didn't know what was love. Good shot. Like this when they get it in, they go like this. Let myself go. And now we're flying through the stars. I hope this night will last forever. Oh, oh, oh. Ain't nobody loves me better. Makes me happy. Makes me feel this way. Ain't nobody. Happy birthday, Svika! Happy birthday. We love you. Hope to see you soon. צביקה שלנו היקר, המון מזל טוב, עד 120, בגיל שלך כבר אפשר אפילו לאחל יותר מזה, הרבה בריאות, נחת מהילדים, מהנכדים, ותמשיך להיות איש יקר וחייכן כמו שאתה, מאיתנו משפחת זילברמן. מזל טוב. נהנים באיטליה. צ'או. Then you put your charms around me. We stare into each other's eyes. Hope you have many, many happy years. And what we see is no surprise. Got a feeling lost for treasure. And a love so deep we cannot measure. Ain't nobody loves me better. Makes me happy. Makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you. Ain't nobody loves me better. Makes me happy. Makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you. Happy birthday, Uncle Svika. We love you. Happy birthday, Uncle Svika! We love you! Mwah! Mwah! אני אחרי הפרישה עדיין ממשיך לעבוד באל על עד עצם היום הזה כגמלאי, ואני עכשיו נהנה גם קצת מעבודה, אוהב מאוד את שלושת ילדיי, את שתי כלותיי וחתני שאני מת אליהם, וכמובן היהלומים שבכתר, אלו הנכדים החמודים שלי, 8 במספר. אני מאוד שמח שהגעתי לגיל הזה, ואני יכול לציין בשמחה שאני רואה נחת ממש מכולם, אחד אחד, ואני מצפה להיות בריא יחד עם מינה שתחיה עד 120, ליהנות מהילדים, מהכלות ומהחתן, ובעיקר מהנכדים שאני רוצה לראות אותם גדלים והולכים לצבא ובריאים, הכי חשוב, ומאחל לכולם בריאות מלאה, ושכולם יגיעו וייהנו לפחות כמוני, אם לא יותר, בגיל 70. Is my mama and my papa, down the road I look יום יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לצביקה. חג לא שמח וזר לא פורח היום, יום הולדת לצביקה. חג לא שמח וזר לא פורח היום, יום הולדת לצביקה. arms reaching, smiling sweetly. Oh, it's good to touch the green, green grass. שתזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. עכשיו רגע. Though the paint is cracked and dry, and there's that צביקה היקר, צביקה לב, שאנחנו מתים עליך, שתהיה בריא. אנחנו רוצים לברך אותך בהרבה הרבה שנים טובות של בריאות.
של נחת ושל עשייה, ושתזכו לחוויות טובות במשפחה. כל הנכדים והנכדות באשר הם. To touch the green, green grass of home. מאוד מאוד מאוד. Yes, and they'll all come to meet me. Their arms reaching, smiling sweetly. Oh, it's good to touch the green, green grass of home. Then I awake. מי בן 70? זה בספיקה. Four gray walls surround me, and I realize מה אתה מאחל לסבא צביקה? שיהיה לו עוגה. תסתכל עליי. ויהיה לו עוגה. ויתנו לו מתנה. איזה מתנה? מתנה של קופה, זה שבה מכוניות משטרות. סבא צביקה, מזל טוב. תלך בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים. תהיה מאושר כל בוקר ותחלום חלומות נעימים. אוהבת אותך. פעם הלכנו לסבא. נכון. ולא היה לנו לא מוגן. לא. היום יש לו? כן. נכון. תן לו נשיקה. Darling, we're the young ones, and the young ones shouldn't be afraid to live low while the flame is strong, 'cause we may not be the young ones very long. מזל טוב לסבא צביקה. אני ובוריס אוהבים אותך מאוד. אנחנו מאחלים לך הרבה אושר, בריאות וכושר. אנחנו מאחלים שתמיד תבוא לבקר אותנו וללטף אותנו. אוהבים אותך מאוד, בוקול ובוריס. Tomorrow, why wait until tomorrow? 'Cause tomorrow sometimes never comes. So love